שלום צופים יקרים, אני רוצה בדקות הקרובות שנראה יחד איך נוכל להגיע לחג פסח לא רק שהוא כשר, אלא גם שמח. אנחנו נמצאים ימים ספורים לפני החג הגדול, ליל הסדר, חג הפסח שכולם מצפים ומייחלים ועובדים, משתדלים ומתאמצים להגיע לחג הזה כדי להיות בו בשמחה. אבל לא תמיד הציפיות עולות בקנה אחד עם המציאות. אדם משתדל, מייחל, רוצה, אבל כשהוא מגיע הוא רואה, זה לא זה, משהו חסר. איזה נתון חסר? נתאר לעצמנו, מגיעים בני הבית בית הכנסת, כולם לבושים חגיגי, נרות דולקים, שולחן ערוך לתפארת, ריחות תבשילים, אבל משהו חסר. יש נתון מסוים שאם לא יהיה אותו, אז עם כל התפאורה הזאת, חג הפסח עדיין לא יהיה שמח. מה זה הנתון הזה? אנחנו נמצאים בימים שבהם אנחנו עובדים בקדחתנות. מנקים כל פינה, דואגים שכל יום מצוחצח, שאפילו פירור חמץ לא יהיה בבית. הבעיה של להגיע ליעד כזה, כשיש ילדים והבית הומר ויש לחץ, להגיע למקום הזה זה לא פשוט בכלל. ממילא, בהרבה בתים, כל המאמץ הזה כרוך בכעסים, בתסכולים, לא לדבר על צעקות ואיומים וכו'. ושואלים את עצמנו באמת, האם לזה התכוון הקדוש ברוך הוא, בכל הנושא הזה של להכין את עצמנו לחג, האם באמת המטרה היא להגיע שבית מבריק ומצוחצח לא משנה מה עבר עלינו? ברור שלא. ברור שמעבר למטרה הקדושה והכל כך נחוצה שבאמת לדאוג שלא יהיה פירור של חמץ, אבל השאלה היא גם איך אנחנו מגיעים למקום הזה. כשאנחנו מגיעים ליל הסדר, מה הפנים של בני הבית משדרות? עם כל זה שהבית מצוחצח ומבריק, אבל הפנים שמחות? או הפנים משדרות תסכול ומרמור על כל מה שקרה לאורך כל הדרך עד שגענו לליל הסדר. אז איך באמת עושים את זה? איך דואגים שבאמת כשנגיע ללילה הזה ונשב ליד השולחן, איך נדאג שנרגיש סיפוק, נרגיש שמחה, נראה צביעות הרצון של כל בני הבית אחרי כל מה שעברנו? אז האמת שכל זה אנחנו יודעים כולנו, שצריך לדאוג שהכל יהיה בשמחה וכו'. הבעיה שבזמן ניסיון זה קשה מאוד להיזכר בזה. בזמן שניקיתי עכשיו שעתיים בקדחתנות איזה פינה מסוים בבית, והבן נכנס לי עם חמץ לשם, אני לא רואה שום דבר בעיניים, רואה שחור. אז מה יכול לעזור לי? עם כל הלחץ שבו אני נמצא, איך אני נזכר בדברים הללו? אז חשבתי שבאמת להיזכר בכל זה קשה, אבל בשתי מילים אפשר להיזכר. אפשר להיזכר בשתי מילים שמקפלות בתוכן בעצם את כל מה שאמרנו כרגע. כל הנושא של אווירה טובה, של שמחה, של אמונה, של להשריש ערכים, של פסח זה כיף, פסח זה שמחה, את כל הדברים הללו נקפל בשתי מילים, נוכל על ידי שנזכר בהן, להגיד לעצמנו, נעצור, נאגור כוחות, נשאר עמוק, ונגיב ממקום אחר. נזכור את המילים ליל הסדר. ליל הסדר, הלילה הזה שבעצם זו המטרה שלי, לא המטרה כרגע עכשיו להתגבר על כל פירור חמץ. זה בעצם סוג של אמצעי להגיע ליעד הזה של ליל הסדר, להרגיש שעשיתי את המקסימום שלי, ובעיקר דאגתי שכולם יהיו באווירה של שמחה. כי לא דומה ליל סדר של תסכול ומרמור, שכולם רוצים להיפטר כביכול חלילה מהמצוות של הלילה הזה, לילה שבו נהנים מכל רגע, שמסתכלים אחד על השני ושמחים מהעבודה שעשינו יחד, מהאחדות, מהסיפוק, מזה שהצלחנו להתמודד עם כל הדרך הזאת בצורה טובה, בצורה בוגרת, בצורה הולמת. איך? שנזכיר לעצמנו את ליל הסדר. לא משנה איזה קושי צץ כרגע, ליל הסדר. ליל הסדר, הלילה הזה שאני רוצה להגיע אליו בשמחה, כדי להגיע לשם, אני צריך עכשיו לדעת איך להתנהל. אז גם אם חלילה נכשלנו, מיד לאסוף את עצמנו ולזכור ליל הסדר, ולדעת איך להתנהל נכון בכל צעד ושעד עם כל אחד מבני הבית. ואז בעזרת השם, על ידי העבודה הזו, שזו עבודה לא פשוטה, אבל זה דורש תרגול, ולתמיד להזכיר לעצמנו את המילים הללו, כדי לדעת שזה מה שיכול לתת לנו את הכוח להתגבר על אותו יצרה שבא ומתקיף אותנו, כי היצרה באותו זמן משתולל פשוט. כי הוא יודע מה המעלה הזאת, שנגיע ללילה הקדוש הזה, לא רק שהבית מבריק, מצוחצח ונקי מחמץ, אלא גם הלב פתוח, הפנים שמחות, כולם מאושרים, וככה לעבור בעזרת השם כל הסדר בצורה הטובה ביותר, שנזכה בעזרת השם לחג פסח כשר ושמח.